ברוך השם, אנחנו הקהילה היהודית אזרבייג'נית המפורסמת בעולם, כי אנחנו מפורסמים בזה שאנחנו חיים במדינה מוסלמית, אמנם מוסלמית, ומדינה שאין בה אנטישמיות ולא היה ולא נברא, מה שנקרא. אנחנו חיים כאן כבר יותר מ-2000 שנה, והקהילה שלנו, אנחנו גודלים ברוך השם, מתפתחים. כרגע יש לנו קרוב ל-25-30 אלף יהודים שגרים באזרבייג'ן. יש לנו, רובם גרים בעיר הבירה בקו, ויש לנו שני בתי ספר, גני ילדים, ארגוני יהודים למיניהם, בתי כנסיות, כל מה שצריך. יש לנו גם עיירה יהודית, אולי יחידה מחוץ לישראל, שגרים באוכלוסייה שלה רק יהודים. זה עיירה שנקרא קרסנה סלובודה, זה נמצאת בהרים מחוץ לעיר, זה 200 קילומטר מעיר הבירה. והאווירה בעיירה הזאת מחזיר את המבקר לעבר שלנו, ש... כששם ביטחון ישראלי מבקר כאן בבקו, מה זה עושה לך? זה עושה לי, קודם כל, עושה לי שמחה. אנחנו חיים וגדלנו באזרבייג'אן, ואנחנו מאוד אוהבים את המדינה הזאת. כמובן, אנחנו מאוד אוהבים את מדינתנו, מדינת ישראל. וכשאנחנו רואים קשר כה הדוק בין שני המדינות, תמיד זה משמח.